שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי ה-25 למרץ 2016, פורים שמח לכולם, הזמן שבו אנחנו מתחפשים, מוצאים קצת את האלטר איגו שלא החצנו מספיק אולי, ועתה אנחנו יכולים. היום הירח במוזניים אבל הוא כבר שחור לאורך כל היום עד השעה 10 בלילה, לא יום טוב להתחלות חדשות, ובעצם קוראים לנו המון דברים בשמיים חוץ מהירח היום. קודם כל, השמש עם מרקורי, שניהם בטלה במשולש למרס, זמן שאנחנו יכולים להרגיש יותר אנרגטי מהרגיל, בסך הכל תחושה יותר כיפית מהרגיל, האנרגיה זורמת החוצה בצורה טובה, אנחנו יכולים להיות אסרטיביים בצורה שהיא לא אגרסיבית, אנחנו יכולים לקחת את החיים שלנו קדימה, לעשות הרבה פעילויות, יש תחושה של תסיסה חיובית מסביב שמאפשרת לנו לנוע בחיים במהירות גדולה יותר, וזה נהדר. אבל כשאנחנו מגיעים לעניין מערכות היחסים, היום הוא יום רגיש במיוחד, ובכלל הימים הקרובים הם ימים של שינויים והתמרה בתוך מערכות היחסים שלנו, בתפקיד שאנחנו משחקים בתוך מערכות היחסים שלנו. עכשיו, השינוי וההתמרה הזאת יכולים לצמוח מתוך מקום חיובי, והם יכולים גם לצמוח מכסח ובלגן. ונוס שנמצאת בדגים עומדת במרובה לשבתאי, שמדבר הרבה על שליטה, על החוקים, על הצורך לפעול בתוך המגבלות הקיימות, ואימול יופיטר. מה שנוצרנו בעצם הוא T-square בשמיים, שמדבר הרבה על הצורך שלנו, על הרצון שלנו בדברים חדשים, בהתקדמות, במשהו פתוח, במשהו אחר, במשהו חופשי, מול הקונסטריקציות הקיימות בתוך המציאות, מול המגבלות שאנחנו לא יכולים להתעלם מהם. והקצוות האלה, הכתבים האלה, הם מאוד מאוד משחקים תפקיד בימים הקרובים ובמיוחד היום. יש לנו מזל שיש גם ונוס משושלת פלוטו בשמיים, שבאמת מעניק לנו ולפרטנרים שלנו את היכולת להתקדם, להשתנות ולהתפתח. ולמצוא את הכוח בתוכנו לעשות את הדברים האלה. אז באמת, לשים לב לדרישות שלכם היום במערכות יחסים. לשים לב אם הן לא מוגזמות, לשים לב אם הן ראויות, לשים לב אם מדובר פה על סיפוק צרכים מיידיים וגחמות, או משהו שהוא באמת חשוב לטווח הארוך, חשוב לבנייה עתידית. להפריד בין השניים, אחד לבנות ולחזק, אחד להגיד לו, בסדר, שמענו, אתה רוצה, אבל אתה יכול להישאר ברצון כרגע. סטון, שבתאי, כוכב האוטוריטה, כוכב הקרמה, דיברנו עליו לפני רגע, כוכב שקשור הרבה למחייה בתוך החוקים והמגבלות שהעולם הזה מציב לנו, הרבה קשור לקריירה, הרבה קשור לסמכות שלנו ולתפקיד שאנחנו משחקים אל מול אחרים, נכנס היום לרטרו. וכששבתאי ברטרו אנחנו יכולים לראות את הנושאים האלה נעים בקצב לא אחיד. כל מה שקשור בעבודה, כל מה שקשור בקריירה, כל מה שקשור בבניית הסמכות שלנו אל מול אחרים, יכול לנוע בקצב לא אחיד. זה אומר שיכולות להיות קפיצות חיוביות, ואז פתאום הליכות אחורה, הבנייה שם היא לא סדירה. ואנחנו צריכים יותר סבלנות בזמן הזה. זהו פחות או יותר. תודה שהקשבתם, שיהיה לכם המשך חג שמח, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.